בפרשיות האלה שאנחנו קוראים עכשיו, במדבר, נסו, אנחנו קוראים איך הקדוש ברוך הוא סופר את עם ישראל. ורש"י אומר בתחילת פרשת במדבר, הכל בשביל להשרות שכינה על ישראל. איך הספירה הזאת היא גורמת שתשרה שכינה בישראל? הרי שכינה כבר שרתה בעם ישראל באלף ניסן, כשחנכו את המשכן. אז שרתה השכינה, שלום. התשובה היא, שכינה יכולה לשרות במשכן, וזה לא בהכרח משפיע עלינו. הספירה של עם ישראל בפרשיות האלה, היא לא רק ספירה, הם מעמידים את כל עם ישראל מסביב למשכן. כמו ענפים של עץ, מחברים את כל אחד למקום שלו. כמו פאזל כזה, אבל לא פאזל של צעצועים, אותו כמו בן אדם שיש עצמות ולב וריאות ועיניים וידיים ורגליים ותאים. ככה גם עם ישראל. כשכולו מחובר נכון, אז בכל עם ישראל יש ברכה ושפע. כך כתוב במדרש, שכשהיו בני ישראל יושבים בביתם והיו מדליקים את המנורה הטהורה במקדש, כל הבתים היו מוארים. זה כמו לב שמזרים חיים לכל האיברים. אז בית המקדש היה מזרים אור לכל הבתים. וזה גם יהיה הבית השלישי. מה עם הבית השלישי? כתוב שכשנבנה הבית השלישי, לא יישא גואל גוי חרב. איך איזה יושב איים רחוק ירגיש את הבניין של בית המקדש. כשהכל מחובר ונבנה בית מקדש ומתמלא אור, כן, אז ישמחו איים רבים. לא רק ישמחו, לא יישא גואל גוי חרב, באותו עיר רחוק במזרח, הכנס השקט, הוא הכי קצה, קצה הארץ. אבל כשזה מחובר, זה מחובר. באמת הכל מחובר. השם אחד ושמו אחד, הכל מחובר. ואז רק כשמחברים, מתחברים נכון, אל השורש, אל המעיין הגדול, כל הברזים מלאים מים, מים חיים. כל הלבות מלאות שמחה. כל הנשמות מלאות אור. כל העולם מלא שלום. כל העולם מלא ברכה. גם כל העולם מלא חוכמה. כך היה בימי שלמה, שהיה בית ראשון. הוא זכה לחוכמה גדולה מכוח בית המקדש. כל הגויים נערו אליו. הם מקבלים את החוכמה הזאת, מושכים אותה לארצותיהם. העולם נבנה. העולם ורוב שלום בלי ירח. וזה טעימה קטנה ממה שעתיד להיות במות המשיח. יהיה רצון במהרה בימינו אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.